תורה והגיע זמן תפילה, עוסק ומתפלל. ואם הייתה תורתו אומנותו, ואינו עושה מלאכה כלל, והיה עוסק בתורה בשעת תפילה, אינו פוסק, שמצוות תלמוד תורה גדול ממצוות תפילה. וכל העוסק בצורכי רבים, כעוסק בדברי תורה. הגמרא אומרת במסכת שבת, דף ט', מפסיקין לקריאת שמע, והם מפסיקין לתפילה. מי שעוסק בתורה והגיע הזמן קריאת שמע, פוסק, קורא קריאת שמע, חוזר לתלמודו, קריאת שמע קצת עושה מדאורייתא, אבל לא פוסק לתפילה. מדוע? התורה היא נקראת חיי עולם, והתפילה נקראת חיי שעה, צורך השעה הוא מתפלל. מה יעשה? יעזוב חיי עולם, יעסוק בחיי שעה? אבל זה מי זה? אומר רבי יוחנן, זה דווקא כמו רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, שתורתם אומנותם. אבל אנחנו, שאנחנו פוסקים אפילו לדברים אחרים, אז כל שכן שצריכים לפסוק לדברי תפילה. אז כן, שרבי יוחנן אמר את זה, זה רבי יוחנן, גדול הדור בדורו, בדור האמוראים, ראשון האמוראים, אומר שאנחנו כבר לא נקראים תורתנו אומנותנו, עם מה אנחנו נענה אחריו. לכן, יש פוסקים שאומרים שבזמן הזה בכלל אין לנו דין תורתו אומנותו עד כדי כך שפטור מתפילה וקריאת שמע. אלא כמו שאומרת שם הגמרא במסכת שבת, זמן תורה לחוד, בזמן תפילה לחוד. בכל זאת כותב הרמב״ם את הדין הזה, שמי האדם שבאמת תורתו אומנותו ואין לו שום עסק בעולם חוץ מהתורה, ממש אין לו שום עסק, בשום דבר הוא לא מתעסק, והוא לא פוסק מתורתו לשום דבר אחר, אילו יצויר שיהיה כזה אדם, אז גם הוא בכלל הדין הזה שפטור מן התפילה. אבל אם הוא פוסק מהתורה שלו לעסק אחר, אם הוא כבר פסק מהתורה שלו בשביל איזה דבר, אז כל שכן שצריך להפסיק לצורך התפילה, שהיא גם כן מצווה, והראשונה שבהם נקראת מצווה מן התורה. בכל העוסק בצורכי רבים כעוסק בדברי תורה, גם בזה שאומרים דווקא כשהוא עוסק עמהם לשם שמיים. העוסק בצורכי ציבור לשם שמיים, אז גם כן הוא כמו עוסק בתורה כעת, פטור מן התפילה. והנה מילה, כאשר אין מי שיעסוק בצורכי רבים אלא הוא, וכאשר הוא גם כן אין לו עסק אחר אלא עסק הרבים. אבל אם הוא פוסק מעסק הרבים כדי לעסוק בעסקים הפרטיים שלו, יש לו גם עסקים פרטיים. מדי פעם הוא גם מתעסק בצורכי ציבור, מקדיש לזה איזשהו זמן. אז אתה פוסק מעסק הרבים כדי לעסוק במלאכתך, כל שכן שאתה צריך לפסוק מעסק הרבים כדי לעסוק בתפילה. אבל מישהו עסוק בצורכי הרבים עד כדי כך שהוא טרוד במלאכתם ובהצלת ממונם, לא יבוא ולא יהיה כמו שהיה בתקופה של סנדי, שהיו כאלה בעלי צדקה ובעלי חסד שעסקו בדבר הזה להציל ממונם של ישראל ולטפל באותם המשפחות שנרסו להם הבתים, היו עסקים בזה יומם ולילה, לא יום ולא לילה היה להם. כל הזמן עסקו בדבר הזה. באותם הימים הם נקראים פיטורים מן התורה, מן התפילה, למה? כדי שהם עוסקים בצורכי רבים. אבל אם הוא פוסק מזה, רגע, אני צריך ללכת לאכול, עכשיו יש לי סעודה משפחתית, הוזמנתי לברית מילה לאיזה יום הולדת, אתה גם הולך ליום הולדת, אז כל שכן שאתה צריך לעסוק, לעצור בשביל התפילה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.